אז אתה נחי שווה, מנכ"ל האקדמיה ללשון העברית? הנני ולא אחר. ומי שני הברנשים החפצים בסעד ובעזר? בומן, מי זה סעד, מי זה עזר, ועל איזה חפצים הוא מדבר? תן לי רגע. נעים מאוד, נחי, אנחנו הקלמרים, והגענו לבקש ככה בקשה קטנה. הבה נשמע, מוצא פיכם. מופי. אל תנסה להבין, המוח שלך יעלה באש. אנחנו רצינו לבקש להוציא את האות רש מהשפה העברית. חס וחלילה. כל אות בשפה העברית כמוה כעולם ומלואו. ודאי, ודאי, אבל לא שמת לב שכל המילים עם האות רש הם מילים רעות כאלה, כמו רוע, רעב, רברבנות, אחשוורוש, המן הרשע, פרעה, איראן, נסראללה, אבנר מהקפיטריה. בורמן, קצת הגזמת? אין סודר. נסראללה הוא לא כזה רע כמו אבנר. כן, אבל מעידך גיסה. מה? רגע, סליחה, מי זה מעידך וגיסה של מי הוא? מצד שני. באות רייש יש גם מילים נהדרות, כמו רוך, בריאות, רפרפת, רינה, רוגע, רחמים, רביב, רקיק. מה זה רקיק? אני לא יודע, אני איבדתי אותו כבר ברפרפת. שיחתנו תמה. אין בי שום חפץ לב, שום חדוות לב להשמיט ולו אות מן השפה העברית, ואני חייב לומר לכם שזו עזות מצח מצדכם. מי אתם? מחיי השפה העברית? בורן, מה הוא אומר? די כבר קפטת. לא יאומן שאתה צאצא של אליעזר בן יהודה. רגע. אדוני, רציתי להציג בפניך את קפטה. אתה יודע שהוא צאצא של מחיי השפה העברית אליעזר בן יהודה? כן? גם לו יש זכויות על השפה העברית. כן? כן. אז הצג לי הוכחה. לא, אין בעיה, נציג לך הוכחה. נציג, נצוגג ונצגצג לך הוכחה. רקיק.